טוב חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. מה שנעשה כרגע, נדבר על יתרונות השקעה במניות וחסרונות השקעה במניות. יתרונות וחסרונות, 5 יתרונות ו4 חסרונות. לפני שאני מתחיל חברים, קודם כל אני יריץ פה איזה קטע מיוטיוב עם סרטים שקשורים לתחום, ככה שיהיה מעניין. ולפני שאני מתחיל חברים, אם אתם לא רשמים לערוץ, זה הזמן להירשם, לעשות לייק גם, זה יעזור לי מאוד לקדם את התוכן הזה קדימה ביוטיוב. שימו לב, התוכן הזה הוא חינמי כרגע, אז תעזרו לי, כדי שיהיה אפשר לעשות מזה קצת מזומנים. הדבר השני, חברים, כל מה שתראו בסרטונים, כמובן הוא לא תחליף לייעוץ מקצועי, וכמובן לא המלצה להשקעה. אז נתחיל עם יתרון מספר 1. חברים, מי שמזהה את הסרט הזה, אני לא זוכר את השם שלו, אבל אחלה סרט. זה נראה לי וול סטריט 2, חברים. וול סטריט 2 עם מייקל דאגלס. אוקיי, חברים. נתחיל עם... סליחה. נתחיל עם יתרון מספר 1. יתרון מספר 1 בהשקעה במניות. פעולת קניית המניות היא די פשוטה ויכולה להיעשות בכל סכום. אז אוקיי, אז חברים, היום באמת משהו שלא היה פעם, כל מישהו אני חושב שעובר את גיל 18 יכול לפתוח חשבון ולקנות מניות. משהו שהיה די קשה ודי מיוחס לאנשים מבוגרים או לאנשים עם כסף, היום כל בחור צעיר שעבר את גיל 18 יכול לפתוח חשבון ולעשות את זה, דרך אגב, דרך האינטרנט. אוקיי, אז יתרון מספר 2. יתרון מספר 2 בהשקעה במניות. ניהול ושליטה דרך האינטרנט, והיום הרבה יותר קל דרך המובייל. שימו לב, זה משהו שממשיך את יתרון מספר 1. אוקיי, אז ניהול ושליטה נוחה דרך האינטרנט, מאוד מאוד פשוט, והיום זה דרך המובייל. דרך אגב, זה יכול להיות גם חיסרון, למי שעוסק במסחר, אז יהיה לו הרבה יותר פעולות, הרבה יותר עמלות, אבל אני לא נוגע בקטע של מסחר היום, אלא בקטע של השקעה רק. יתרון מספר 3 בהשקעה במניות, ניתן לנהל את הנכסים גם שנמצאים בחול. כן, אתם בחופש חודש, חודשיים, חצי שנה, שנה עברתם לחול, אתם יכולים לנהל את הנכסים האלה מכל מקום. פשוט נכנסים לאתר של הבנק, לאפליקציה של הברוקר, ופשוט מנהלים את הנכסים האלה. אני אפילו שטסתי לתאילנד עשיתי את זה. ניהלתי את כל התיק שלי מתאילנד במשך חודש. הייתי שם פעם חודש ופעם חודשיים, ואתה פשוט יכול לעשות הכל מחול. 4. יתרון מספר 4 בהשקעה במניות. בירוקרטיה אפסית, חברים. מה זאת אומרת בירוקרטיה? דפים, אני עכשיו מדבר על אם אתה קונה נכס מקבלן, אוקיי, למשל, או משהו כזה, זה עורכי דינים, זה הרבה דפים, זה חוזים, יש הרבה עניין של עניין של טאבו, עניין בקיצור, בירוקרטיה מאוד מאוד גדולה, זה משהו שהתעסקתי בו לאחרונה. יש המון המון בירוקרטיה לעומת השקעה במניות, זה הרבה יותר נוח. בוא נמשיך. יתרון מספר 5. תהליך מיסוי פשוט. חברים, על כל רווח און נלקח לכם 25%. שימו לב, אתם מקבלים דיבידנד, לוקחים לכם 25%. כל רווח און שאתם מממשים, זאת אומרת, קניתם משהו ומחרתם, יש לכם רווח הון כלשהו, 25% מזה נלקח, שימו לב, מהרווח בלבד. ברגע שיש לכם הפסד, זה מתקזז, אוקיי? אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה יותר מדי, פשוט ככה. אוקיי, חסרונות בהשקעה. מניות. אוקיי, 4 חסרונות חברים. חיסרון מספר 1 בהשקעה במניות. אוקיי, תנודתיות גבוהה. חברים, השוק בגלל שיש יכולת לאנשים להציע מחיר כל יום,
אז המניות פשוט זזות מאוד מהר, משהו שלא קיים בנדלן. לא כל יום אתם יכולים לצעוק מחיר של דירה, כן? פה כולם יכולים לצעוק, אני רוצה מניות יקר ואני רוצה מניות בזול. כולם צועקים והמחירים זזים, ותכלס העסקים יכולים להישאר אותו דבר בערך, כן? זה שמישהו יציע לחברה מחיר מאוד מאוד גבוה, זה לא אומר שתעשה יותר כסף. כן, חברים, זה בסך הכל המחיר של המניה, כן? זה מאוד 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 חשוב לדעת. זה כמו שתקנו דירה במחיר מאוד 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 יקר, אבל זה לא אומר שאתם יכולים להשכיר אותה במחיר מאוד מאוד גבוה. זה מאוד חשוב המחיר. אז חיסרון מספר 1, תנודתיות גבוהה מאוד. דרך אגב, יחסית לנדלן, התנודתיות בנדלן הרבה יותר נמוכה. אבל כמובן שגם שם יכולים להיות תנועות מחירים גבוהות, אבל בוא נגיד שזה לא, זה לא יום יום, אוקיי? נדלן זז בתנועות הרבה יותר ארוכות, הרבה יותר זמן לוקח לנדלן לעלות, והרבה יותר זמן לוקח לנדלן לרדת. אוקיי, חיסרון מספר 2. חיסרון מספר 2, אין אפשרות למינוף גבוה. שימו לב, אז בנדלן אתם יכולים ללכת עם 200 אלף שקלים ולקנות דירה ב-700 או 800 אלף שקלים, אפשר לעשות את זה. משהו שפחות קורה בתחום של מניות, למרות שיש הרבה אנשים שמסכנים וממנפים, אבל הרבה יותר נהוג למנף בנדלן, ודרך אגב הבנק מאפשר את זה הרבה יותר. במניות אתם יכולים, נגיד על תיק של 200 אלף או 300 אלף, אתם יכולים לקחת עוד 50 אלף או 100 אלף, אבל אף פעם הבנק לא ייתן לכם לקחת הלוואה כדי לקנות מניות. הבנק לא נותן אישור לזה. אתם יכולים לקחת הלוואה על משהו אחר ולקנות את המניות, אבל אף פעם הבנק לא מאשר שהסיבה היא לקנות מניות. אוקיי, הוא לא ייתן לכם לקחת כסף על חשבון קניית מניות. אוקיי, חיסרון מספר 3 בהשקעה במניות, צריך המון ידע ושליטה ברגשות. כן, חברים, צריך המון ניסיון, המון ידע, צריך ללמוד, להבין את כל העניין הזה, וכמובן ללמוד את עצמכם. זה משהו חשוב שהרבה אנשים פספסים, זה שליטה ברגש. כן, זה מגיע מניסיון ולימוד, לימוד של עניינים מנטליים, שליטה ברגש, יכולת לעשות מדיטציה, להבין מתי המוח שלך נמצא במצב פאניקה או במצב אופוריה, זה מאוד חשוב לדעת, כי זה יכול להטעות אותנו. אוקיי, וחיסרון בהשקעה במניות מספר 4, חיסרון שיכול להיות משמעותי לחבר'ה שמתחילים ומקבלים עמלות גבוהות. אוקיי, עמלות, חברים, עמלות יכולות מאוד להפריע, בזמן שאנחנו עושים המון המון פעולות, או שאנחנו מתחילים, או שאנחנו בוחרים במסחר יום, אוקיי, וזה עולה לנו מאוד יקר, עמלות יכולות להיות משמעותיות מאוד, ולפגוע בתשואות העתידיות שלנו. אוקיי, אז זהו חברים. אז 5 יתרונות ו-4 חסרונות. כן, אני אשים לכם את זה למטה בסרטון למטה, ומשהו שנעשה עכשיו. משהו שנעשה עכשיו, בוא נראה מה קורה פה בסרטונים האלה, אולי יש משהו מעניין. אוקיי, יש משהו מעניין. בוא נסכם בסרטון של... סרטון של הזאב מוול סטריט. אני לא הייתי ממליץ ללמוד על מניות, אבל סתם בשביל הכיף. Hey, listen, I quit. Yeah, I'm going into stocks. My name is Jordan Belfort. At the tender age of 22, I headed to the only place that befit my high-minded ambitions. Name of the game? Move the money from your client's pocket into your pocket. But if you can make a client's money at the same time, it's advantageous to everyone, correct? No. I started my own firm out of an abandoned auto body shop. We will be targeting the wealthiest 1% of Americans. I love 3 things. I love my country, I love Jesus Christ, and I love making people rich. Hello? But I needed to mold them in my own image. With this script, I'm going to teach each and every one of you to be the best.
This is the greatest company in the world. I was becoming a legend. Aren't you married? Yeah, but married people can't have friends. I'm not gonna be friends. אוקיי, חברים, לא הייתי ממליץ ללמוד מג'ורדן בלפור, או איך שקוראים לו, עזב מוול סטריט. לא הייתי ממליץ ללמוד ממנו איך להשקיע במניות, אבל איך לעשות סרטים, זה בטוח הייתי לומד ממנו, או לכתוב ספרים. אוקיי, חברים, אז אני אשים לכם את הדברים האלה למטה. יתרונות ההשקעה, פעולת קנייה פשוטה, ניהול ושליטה פשוטים, ניהל... ניתן לנהל את הנכסים גם שנמצאים בחול, בירוקרטיה אפסית, תהליך מיסוי פשוט, חסרונות, תנודתיות גבוהה, אין אפשרות למינוף, צריך המון ידע ושליטה ברגשות, וארבע, המעלות. חברים, אני אשים לכם את זה למטה. עד כאן סרטון על יתרונות השקעה במניות וחסרונות השקעה במניות. חברים, נתראה בסרטון הבא.